בסרטון הבא אני אדגים איך לפצל אימטרקס זריקות. ראשית כל לציין שאני לא סמכות רפואית או רוקחית, וכל מה שאני משתף בסרטון זה מהניסיון שלי לאורך השנים עם הכאב ראש המקבצי. אז אימטרקס זריקות זה אחד מהכלים הטובים בהתמודדות עם הכאב ראש המקבצי. זה משתמשים בזה לאחר שכבר התחיל ההתקף, וזה יכול להביא להקלה יחסית מהירה. לי זה בין 15 דקות ל-45 דקות ההשפעה, וכמובן זה גם כלי שמאפשר לנו לצאת מהבית, כי אי אפשר להסתובב עם בלון חמצן, ומי שהאימטרקס עוזר לו, לא לכולם, זה מאפשר לו להסתובב בחוץ, בידיעה שכשקורה התקף, יש לזה מענה. מה היתרונות בפיצול? למה לפצל? האימטרקס מגיע במזרקים מוכנים מראש להזרקה אוטומטית. בכל קופסה יש 2 מזרקים ואת המזרק האוטומטי. בעיקרון, המנה הזאת, 2 המזרקים, זה המנה היומית שאפשר לקחת מהאימטרקס. ולכן זה בעצם מאפשר רק לטפל בשתי התקפים. ולי לדוגמה יכול להגיע אפילו ל-10-12 התקפים ביום, זה לא ייתן לי מענה. ברגע שאני מפצל את זה, אני יכול להוציא יותר מנות. מהמזרקים האלה, בערך 10 ל-12 מנות. דבר שני, לי התופעות לוואי מהאימטרקס הן מאוד קשות, ובפעמים שהתנסיתי בלהזריק את כל המזרק הזה, זה היה חוויה מאוד קשוחה, וזה משבית ליום שלם, וזה לא נעים בכלל. מה שעכשיו אנחנו נעשה, אני אעשה הדגמה. זה מזרק שבעיקרון כבר השתמשתי בו. פתחתי, כבר הוצאתי איתו את החומר, ואני אדגים עליו איך לפצל, ואחרי זה נעשה הדגמה רטובה. ככה. מה שאנחנו צריכים למעשה זה את המזרק שנמצא פה בפנים. יש 2 אפשרויות להוציא אותו. מי שיש לו ציפורניים פשוט יכול לתפוס אותו, לשלוף אותו. זה המזרק. יש בו 6 מיליגרם של החומר הפעיל. זו המחט. זו אפשרות אחת, להוציא את המזרק ככה. אפשרות שנייה, מי שזה מתקשה בזה, זה לקחת את המזרק האוטומטי. מכניסים אותו פנימה, מסובבים עד שזה ננעל, ומוציאים את זה כל המזרק האוטומטי. ואז פותחים פה בחזרה, ומוציאים את המזרק עצמו. חשוב מאוד לא ללחוץ פה על הכפתור הזה, כי זה יפעיל את המזרק, כל החומר יצא וחבל. עכשיו מה שעושים, פשוט שופים אותו מפה. אוקיי. המזרק שאנחנו מפצלים אליו, מה שאני משתמש זה מזרק של אינסולין 100 יחידות, עם כזו מחט. מה שזה נותן לי, למעשה המזרק ממלא לי 50 יחידות, ואז כל 10 יחידות מבחינתי זה מנה, וזה מפצל את זה למעשה 5 מנות, את המזרק. אני קונה את המזרקים האלה בחבילה כזאת, זה לא אמור להיות יקר. ככה זה נראה, מעטיפה. מה שבנוסף טוב לזה, מבחינת המחט, אחרי הרבה מחטים שאני ניסיתי, זאת היא הכי נוחה, היא לא כואבת, היא לא חודרת לשריר, אפשר די בביטחון בהתקף באמצע הלילה, לתת את הזריקה שיודעים שזה באור, והיא מאוד נוחה ולא כואבת גם. אז עכשיו נדגים איך נפצל. כמובן המזרק הזה כבר לא סטרילי, אני לא אשתמש בו לחומר. אז אני מוציא את המזרק
קצת מסתבכתי עם זה עכשיו. אני מוציא את המזרק, מוציא את הבוכנה של המזרק של האינסולין, מה שאנחנו מפצלים, מכניס את המזרק פנימה, ולוחץ ומעביר את החומר לתוך המזרק שאנחנו מפצלים אל תוכו. כמובן עכשיו לא יוצא כי זה כבר מזרק משומש, אין בו חומר. אחרי זה מחזירים את הבוכנה, ובעדינות סוגרים את זה, עד שזה מתמלא וזה יגיע ל-50. מה שחשוב מאוד זה גם כמובן לשמור על הסטריליות בזמן הפיצול, וגם בשימוש עצמו, לקחת פד עם אלכוהול, או אני מה שאני משתמש שיש לי מרסס, שאני ממלא אותו במי חמצן, ואז אני מרסס על איפה שאני מזריק, וזה פשוט מחוטב, כי גם בסך הכל אנחנו משתמשים במזרק הזה כמה פעמים, ואנחנו גם לא רוצים להחדיר לנו פנימה לתוך הגוף, כל מיני מרין בישין שיש לנו על האור. אוקיי, אז עכשיו אני אדגים איך לפצל את המזרק עצמו. אז כמובן אני בא, שטפתי את הידיים, המשטח פה נקי, אני מוציא את המזרק מהעטיפה, אני משתדל שאת הכל אני אחזיק ביד בזמן שאני לא להניח את זה על משטח. כמובן אני פותח את הפקק הזה כבר. פה פותחים את המדבקה, פותחים את החלק העליון, אני שולף את המזרק החוצה, מאוד מקפיד לא לגעת בשום דבר, מוציא את הבוכנה, מכניס פנימה את המזרק, ועם הבוכנה אני דוחף את התרופה לתוך המזרק. עכשיו לא ללחוץ חזק כדי שזה לא ישפריץ לקצה, כי אז קשה להכניס את שאר החומר. זה צריך לפתח מיומנות לאט לאט להכניס את זה, שלא יתבזבז החומר. אני נותן לגרביטציה להוריד את החומר לאט לאט לצד השני, ואז מתפנה לי מקום נוסף. בסוף יש שם קצת אוויר, מחזיר את הבוכנה למקום, לתוך המזרק, נותן לבועת האוויר לעלות. לפעמים זה נתקע, צריך להגדיל אותו קצת. פשוט להוציא את כל האוויר, ואז נשארים עם 50 יחידות. ובשימוש עצמו נותנים 10 יחידות, שזה בין הקו הזה לקו הזה, וככה מוציאים 5 מנות. בסך הכל מהמזריקים אפשר להוציא 10, בזמנים ממש קשים אפשר אפילו לפצל את זה ל6, וככה בסוף נראה המזרק. כמובן לאחסן את זה במקום נקי ובטוח. מה שאני ממליץ זה קופסה של משקפיים, זה נכנס בדיוק פנימה, סוגרים את זה, זה קופסה רכה של הבית. לבחוץ יש לי קופסה קשה, שזה פשוט זרוק בתיק, רק להקפיד שזה לא יהיה בשמש, וככה הוא שמור. זה בסך הכל כל התהליך. אחרי זה את המזרק, מה שאני עושה פשוט, אני מוריד את המחט, כמובן שם אותה במקום בטוח, יש לי צנצנת של כל המזריקים, כל אחד זה 5 מנות, זה כבר הקופסה, נראה לי השנייה שאני התחלתי לשמור. אז לסיום, תשמרו על עצמכם, תהיו חזקים, לעשות כל מה שאפשר כדי להקל על המצב, כדי לשרוד את הכאב ראש. ואני מקווה שהסרטון הזה יהיה לעזר. בהצלחה.